יש מתכונים שכמה שהם מהירים, ככה הם טעימים. קרפצ'ו בוויניגרט של הדרים, דקה וזה מוכן, שימו לב. קודם כל אני משתמש בנתח טרי ואיכותי, שייטל. מה שאני עושה, בין יערות אפייה אני לוקח את הנתחים שלי, ופשוט דופק אותם בעזרת פטיש ניפלים. משהו כמו מילימטר בעובי שלו, מסדר את זה על גבי צלחת, ובעצם סיימנו את החלק הקשה של המנה. דבר ראשון, שמן זית, אני משתמש במלח גס, תחן בקלות, ולוויניגרט אני משתמש במעדן תפוש של סנדל פור, ללא סוכר, ללא חומרים משמרים, שמן זית, שלוק קטן של מים, חרדל גרגירים של מייל. אני משתמש בבלונדר שיש בו כמה פונקציות, אני בוחר בפונקציה של רטבים, הוויניגרט שלי מוכן, שימו לב, כל הפך להיות קרם אחד, מעט סנוברים, עלי רוקט. ויחד עם המנה המופלאה הזאת אנחנו נכין קוקטייל כיפי וטעים שעשוי מאוזו מטקסה עם ארומות עדינות של אניס, ליקר סמבוק. עכשיו אני לוקח כוכב אניס אחד, קוטש אותו, מוסיפים מעט אוזו, דרך כפול מהליקר, שלוק קטן של מים, קרח בנגיבות ומנערים. קרפצ'ו שלנו מוכן, קוקטייל מוכן, שלנו לחיים ובתיאבון.